כל הזמן בתזוזה. אין רגע של סכנה. יש פה שפע של קרשים. קרשים עושים מעצים? או שעצים שקרסו? זה מעצים, כן. גוזמים? כשגוזמים עצים אז זה יכול ליפול על מישהו? זה נראה לי כואב. מאוד אבל. כמו מטוס. אם מטוס נפל על מישהו זה כואב. יו, סבתא, את יודעת שזה אפשרי לחפש על אבנים פשוט כאילו שמישהו דפק ועשה ציור. אז פה עכשיו מפה אני רואה אבן שיש כזה צורה של פה ועיניים ויד שבצד ורגליים. אני רואה פרה שעומדת שהיד שלה בצד.